22 אחר ממתינים למעלית הזאת שתיקח אותנו אפ. Yeah, I'm scared, believe me. Thank you. 1 minute only to reach them. Thank you. Okay. Bye bye. Reportage video. Вот мы Бурж Халифу, да? Наконец-то мама вытащила. Наверное, наконец-то все-таки настояла всем Бурж Халифа. Ждал бы это и не надо было. Да. Вот теперь я все время храню темно в темно лети. Страшно. Да, вот. Что за клад? Да. Это только 20 какой-то этаж. Thank you. זהו חברים, יצאנו מהמעלית של בורג' חליפה. לא הרגשנו, היה ממש מצוין. אז אנחנו פותחים לכם שידור חגיגי, איך נראה בורג' חליפה 2022. אין מילים לתאר את, את היופי הזה שנמצא כאן למטה. אנחנו, חברים, רואים כאן את הכל, את, את הבור דובאי, את דיירה אפילו. הנה, חברים, תוכלו לראות את זה עכשיו ממש בלייב. אנחנו עוברים עם הטיקט את כל האזורים. ועומד להיות מאוד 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 יפה. הנה אפשר לראות חברים למטה את, את מרכז הביזנס, את ביזנס ברי, את בניין ה-EMARR. פשוט מדהים באמת, חבר'ה, איזה ראות מושלמת. אז אנחנו